בקבלה, בנגלה ובנסתר. גדול עולם, אור עליון היה. נגיד מילה קטנה נוגעת לנושא של היום גם כן. פעם הוא דיבר בישיבה שלו, מי שמע בישיבה שלו, רבי יוסף קארו, שלמה אלקבץ, חבר לחד דודי, משה אלשיך, כל הגדולים היו אותו ביחד. והוא היה ראש הישיבה. פעם דיבר איתם שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל אחד ואחד. מה נתאו לכם? בורא עולם משגיח על כל אחד ואחד. כל צער שיש למשהו בעולם הוא משגיח. אמרו לו התלמידים, כבוד הרב, רוצים לראות בעיניים שלנו איך הוא משגיח. נראות איך הוא משגיח על הבריאה שלו. רבנו הרי צוחק. מתי אתם רוצים שנראה לכם מתי הוא משגיח? עכשיו, בבקשה, בואו נצא בחוץ. חודש תמוז, חודש חם מאוד. חם מאוד, שמש שוקדת. העולם כולו רותח. שעת צהריים. הרב יוצא בעצמו עם תלמידיו. אחד בצהריים. בואו איתי, בואו. יוצאים בחוץ, בהרי צפת. והרב מסתכל. אבל הם תראו בניי. תסתכלו בכל הערים מסביב. מה אתם רואים? סלעים, אבנים, ועצים. יפה. הרבה עצים. בואו נעקוב אחרי אחד העצים. נעקוב אחרי אחד העצים, מה קורה איתו? איזה עץ? מה שאתם רוצים. מה הרב רוצה מאיתנו, אה? פגישה עם הקדוש ברוך הוא, אה? טוב, הנה, עץ שמאלי, בבקשה. בואו נסתכל עליו. מתפלאים, מה הרב מתכוון? תוך כמה דקות נשפה הרוח וכמה עלים נשרו למטה. משהו רגיל, לא? נושרים עלים מהעץ. אומר להם הרב, רבנו ארי, בואו נעקוב אחרי אחד העלים, איפה הוא הולך? איפה הוא הולך? מתקרבים, והעלה הזה מתחיל ללכת עם הרוח. והם אחריו. גדולי העולם אחרי העלה קטן שלי, אה? לראות מה קורה איתו ביחד. אחרי כמה דקות הוא נעצר. פתאום נעצר. אמרנו, בואו נתקרב, למה נעצר כאן? מתקרבים. מה רואים? אבן גדולה, סלע. עליה נמלה קטנה. והנמלה, אדותי, השמש מכה עליה, מכה עליה. והיא מרגישה כאבים. היא כבר נשרפת בשמש. העליה הזה עמד לידה, נעצר לידה. חיסה אותה קודם כל. עשה לה שמשייה, פתאום, יש לה צל, מתרווח, צל. לא רק זה, הרי עליה זה כולו רטוב, הרי לך, יש לו לחות. לקרסם, טיפה למצוא את המים שיש שם, את הלחות שיש בעליה הזה. תסתכלו, תראו, צער שנמלה כאן. בורא עולם בשמיים, מה עושה? שולח לעליה. קרק לידה כאן. הסתכלו כל הגדולי העולם, לראות, איך שהקדוש ברוך הוא נמצא ואתה, מושל בכל, בכל פינה ופינה. אמר להם הרב, ראיתם? ראיתם? זה מה שנראה לנו. דרך אגב, אם צער שנמלה ככה, יום אחד אמר להם, רבותיי, יש גזרה על צפת. גזרה על כל צפת. יש גזרה שצפת יהרסו אותה, תקבל איזה מכה. אמרו לו, למה? למה? כבוד הרב, מה עשינו בצפת? אמר להם, יש פה אישה אחת מסכנה, אין לה מה לאכול. והיא אומרת לבורא עולם, למה לא דואגים לי? למה לא דואגים לי? תעלמים ממני. שאלמנה מסכנה. היא בוכה, היא בוכה. והצער שלה הגיע למעלה, זה גזרה על כל צפת. רבי חיים ויטל, תלמידו, סיפר, אנחנו נראות מה קרה, הלך לאותו מקום, רואה אישה מתבוכה גם כן, יושב בוכה. מה קרה לביתי? מה סיפרה לו אישה אלמנה, ואין לה מה לאכול, הייתה תרנגולת שמתה בקיצור. מה עשה לך? המכולת קנה לה שתי חלב, שתי לחמים, גבינות, הביא לה. תודה רבה. תברכי אותנו לברכה שלמה, אמר לה. תברכי אותנו. אז היא בירכה, לא יודע על מה נתקבלת. תברכו מפי העליון. חזר לרב הארי, הוא ראה אותו. הוא אומר, טוב עשית. הגזרה התבטלה. הצלת את כל צפת. אפשר ללמוד. כעבור שעה רואים חושך. מהגבול, מהצפון, באים להקות של הרבה, הרבה. להקות, נהיה כל חושך. אמרו לו, כבוד הרב, מה זה? הם באים פה לצפת, אמרת, גזרה התבטלה. אמר, כן, כן. הם קיבלו הוראה להגיע.
עכשיו קיבלו הודעה לחזור. אז יגיעו לפה, יחזרו בחזרה. ההודעה שיחזרו בחזרה לקח להם זמן. קיבלו הודעה, קיבלו הוראה לבוא על צפת, לאבד את צפת. למה? שיש פה אנשים לא בסדר. עכשיו הגזרה התבטלת, יחזרו בחזרה. הם מספרים שיש בשיעור, פלא גדול. מה הולך פה? הגיע הרבה לגבול צפת, חזרו בחזרה לסוריה, בחזרה לך. אדם לא יודע שתי דברים. צו של נמלה בורא העולם מרגיש את זה, קל וחומר לבני אדם, וכמה אתה יכול לעשות, לעזור לאלמנה קטנה, כמה יכול להציל את העולם כולו. יהי רצון, תפוד רבנו הרי, תגן עלינו ועל כל ישראל לגולה שלמה, וכן יהי רצון ונאמר אמן.